שלום וברכה, אנחנו בדף כ"ז מתחילים פרק שני. אומרת המשנה, השוחט אחד בעוף ושניים בבהמה שחיטתו כשרה. כלומר, אדם ששוחט עוף, כדי שהוא יהיה כשר, צריך לשחוט סימן אחד לפחות. בבהמה צריך לשחוט שני סימנים. ורובו של אחד כמוהו. כלומר, רובו ככולו. בבהמה, אם שחט רוב שני סימנים, כלומר מכל סימן את רובו כשר, ובעוף אם שחט רוב סימן אחד כשר. רבי יהודה אומר, עד שישחוט את הוורידים. כלומר, בא רבי יהודה ואומר, בלי קשר לנושא של שני סימנים, צריך כשהוא שוחט, צריך שישחוט גם את הוורידים. אומר רש"י, בגלל כדי שיצא כל אדם. חצי אחד בעוף ואחד וחצי בבהמה שחיטתו פסולה. כלומר, אם הוא לא שחט רוב, אלא שחט חצי, כלומר, אם זה בעוף הוא שחט חצי סימן, או אם זה בבהמה הוא שחט אחד וחצי, לא את הרוב, אומרת המשנה פסולה. שוב פעם חוזרת המשנה והגמרא תסביר למה. רוב אחד בעוף ורוב שניים בבהמה שחיטתו כשרה. שוב פעם המשנה חוזרת על הדין של רובו ככולו, שצריך שיהיה בעוף רוב אחד ובבהמה רוב שניים. שואלת הגמרא, השוחט דיעבד אין לכתחילה לא? שניים בבהמה לכתחילה לא? עד כמה לשחוט ולאיזה? שואלת הגמרא שאלה פשוטה. המילה ושוחט זה לשון של דיעבד. השוחט אחד בעוף, כלומר אדם שכבר שחט אחד בעוף או שניים בבהמה, הבהמה כשרה. שואלת הגמרא, לא הבנתי, בבהמה יש שני סימנים, לא מעבר לזה. עד לאיפה צריך להגיע, מה עוד יש לשחוט? מה לכתחילה של לשחוט בבהמה? עונה הגמרא, שני תשובות. אי בהתאמה אחד בעוף, כלומר, תשובה ראשונה, הגמרא עונה הלשון של דיעבד הולכת על סימן אחד בעוף. בעיקרון צריך גם בעוף צריך שני סימנים, אבל אם הוא שחט סימן אחד, כשר בדיעבד. זו תשובה ראשונה. תשובה שנייה, והיא בהתאמה הרובו של אחד כמוהו. כלומר, זה הולך על הדין של רובו ככולו. בעיקרון צריך את כל הסימנים, שני סימנים מלאים, אבל במידה הוא שחט רק רוב סימנים, זה כשר בדיעבד אמנם, אבל זה כשר. אומרת הגמרא כמש סימן. עכשיו הגמרא תביא במהלך הדף הקרוב, הגמרא תביא ראיות, הוכחות, מקורות לכך ששחיטת בהמה ועוף היא מן הצוואר. אומרת הגמרא, אמר רב כהנא, מניין לשחיטה שהיא מן הצוואר, שנאמר ושחט את בן הבקר במקום ששח חטאו. כלומר, המילה ושחט היא מלשון שח חטאו. כלומר, המקום שהבהמה מתכופפת, שם חטאו. חטאו, רש"י מביא שני פירושים. פירוש ראשון, חטאו מלשון הכשרה, מלשון להכשיר אותו ולטהר אותו ולהכשיר אותו לאכילה. ופירוש שני מלשון ניקיון. כלומר, שם בצוואר זה המקום שמנקים את הבהמה מן הדם, ובכך מכשירים את הבהמה לאכילה. שואלת הגמרא, ממאי דהי חטאו לישנא דיחויהו? כלומר, מי אמר לך שהלשון של חטאו זה לשון של ניקיון או לשון של הכשרה לפי שני פירושים ברש"י? אומרת הגמרא, דכתיב וחיטא את הבית. לגבי נגעי בתים כתוב שם וחיטא את הבית, ושם מדובר באמת על לשון של ניקיון וטהרה. זו תשובה ראשונה. תשובה שנייה, והיא בהתאמה, מהכה תחטאני באזור ואתהר. כלומר, לגבי חזרה בתשובה, כתוב זה פסוק בתהילים, כתוב תחטאני באזור ואתהר, זה מלשון של לנקות את הבן אדם, וככה הוא יהיה טהור. שואלת הגמרא, ואימה מזנבו? אולי תגיד שהמקום שהבהמה שחה, מתכופפת, זה הלשון של, זה הזנב. הזנב הוא תמיד כפוף, הוא תמיד שוחה. אולי שם מקום השחיטה? אומרת הגמרא, שח
מכלל שזקוף בעינן, והשח ועומדו. כלומר, עונה הגמרא תשובה, ששח זה מלשון של הוא מתכופף, כלומר הוא עומד זקוף וצריך להתכופף, הזנב הוא תמיד כפוף, אז זה לא זה, אז זה לא הזנב. שואלת הגמרא, ואימה מאוזנו? האוזן בעיקרון היא עומדת זקוף. כשהבהמה רוצה היא מכופפת את האוזן, אם ככה אולי שם מקום השחיטה. אומרת הגמרא, באינן דם הנפש וליקה. כלומר, כששוחטים דרך האוזן, היא לא מתה בזה. וצריך שיהיה דם הנפש, דם שהנפש תלויה בו. שואלת הגמרא, ואימה דקרה והזיל עד דם הנפש. כלומר, אולי נתחיל באמת מהאוזן ונמשיך לשחוט עד שנגיע למקום שתלוי בדם הנפש. זה שאלה ראשונה. שאלה שנייה, ותו שיד, דרסה, חלדה, הגרמה ועיקור מנהלן. בואו רק נסביר כל דבר מהו. שיד זה ברגע באמצע תוך כדי השחיטה הוא פשוט הפסיק לשחוט. דרסה, הכוונה היא שחיטה הוא לא הוליך והביא את הסכין אלא פשוט דחף. חלדה, שהסכין כבר הייתה תחובה בתוך הבהמה ואז הוא שחט. הגרמה זה שחיטה במקום שהוא מחוץ למקום שראוי לשחיטה, ליד. ועיקור זה שחיטה בסכין פגומה שקורעת את הסימן. שואלת הגמרא מנהלן, אין שום מקור בכתובים, בתורה בכלל, שאם הוא שוחט בצורה כזאת זה פסול. אומרת הגמרא, אלא הגמרא. כלומר, מאיפה אני יודע את כל הדברים האלה שהם פסולים? גמרא, כלומר, ככה קיבלנו במסורת. אומרת הגמרא, שחיטה מן הצוואר נמי גמרא. גם שחיטה מן הצוואר, גם זה קיבלנו במסורת, בקבלה בהלכה למשה מסיני. שואלת הגמרא, וקרא למאי אתה? כתוב ושחט, על מה זה הולך? אומרת הגמרא, דלא לשוויה גיסטרה. גיסטרה זה כלי חרס, כלי אחד שבנוי משני חלקים. אומרת הגמרא שהשחיטה לא תראה שהוא שוחט, שלא יראה כשני חלקים בבהמה. יש את החלק של הגוף ויש את החלק של הראש, אלא השחיטה היא בסך הכל רק השני סימנים האלה. זה ניסיון ראשון להביא מקור לכך שהשחיטה מן הצוואר. מקור שני, ניסיון למקור שני. אומרת הגמרא, רב יאמר אמר קרא וזבחת, ממקום שזב חטאו. כתוב וזבחת, ממקום שזב, מקום שנשפך, שזב, משם חטאו. כלומר, משם תנקה אותו. או יותר נכון, משם תשבור אותו. שואלת הגמרא, מהי משמע דאי חטאו לישנא דמיתברו? כלומר, מי אמר, מאיפה אתה יודע שהלשון של חטאו, לשון של שבירה, לשון של שם שוברים את הסימנים ושם זה מקום השחיטה. דכתיב, אל תירא ואל תחת. כלומר, אל תחת זה מלשון אל תישבר. ממילא, חטאו זה מלשון של שבירה. שואלת הגמרא, ואימא מחותמו? כלומר, מי אמר שזב, אין לך, לא כתוב שזב צריך שהדם יזוב. משהו שזב. אם זה סתם משהו שזב, אז לך של החותם, אולי שם זה מקום השחיטה, כי גם שם יש, הליכה זבה. אומרת הגמרא, זב על ידי חיטוי בעינן, והאי זב מאליו. כלומר, אומרת הגמרא, צריך שמה שזב צריך שזה יהיה על ידי חיטוי. כשהליכה זבה מהאף, מהחותם, אין בזה שליטה. זה לא על ידי חיטוי. שואל הגמרא, ואימא מליבו? אולי תגיד שהחיטוי הוא בלב. כלומר, ברגע שבן אדם שוחט, דוקר בלב, על ידי החיטוי הזה זב דם, אז אולי שם מקום השחיטה. ותו, אותה שאלה ששאלנו מקודם, שיד רסה חלדה הגרמה ועיקור מנהלה, אל הגמרא. כלומר, חייבים לומר
שוב פעם חייבים לחזור לזה שזה הלכה למשה מסיני, קבלה. שחיטה מן הצוואר נמי גמרא. וקרא למייתא דלא לשוויה גיסתרא. אותו דבר. כלומר, ולמה צריך את הפסוק של וזבחת, שלא ייראה כשני חלקים. כלומר, שלא יהיה שהשחיטה היא לא הפרדה של גוף אחד לשניים. אלא רק את שני הסימנים. זה מקור שני. מקור שלישי. דבי רבי ישמעאל תנא ושחט אל תקרי ושחט אלא וסחט ממקום שסחטהו. סין וסמך מתחלפות ומדובר פה על דיבור, לא על סחיטה. ממקום שסח, ממקום שיוצא הדיבור של הבהמה, שם חטאו. ואימה מלשונו, גם הלשון הוא כלי מכלי הדיבור, אז אולי שם שחיטה. אומרת הגמרא, מה שאמרנו מקודם, ביינן דם הנפש וליקה, אין פה דם הנפש. שואלת הגמרא, ואימה דקרא והזיל עד דם הנפש, שיתחיל מהלשון ויגיע וימשיך לשחוט עד שיגיע לדם הנפש. ותו, אותה שאלה ששאלנו מקודם, שיד רסח על ידה הגרמה בעיקור מנהלה. אלא גמרא, שחיטה מן הצוואר נמי גמרא, וקרא למייתא דלא לשוויה גיסתרא. מה שאמרנו מקודם, אותו רעיון. למעשה בינתיים יוצא לנו ששחיטה מן הצוואר כרגע הלכה למשה מסיני. אומרת הגמרא בתנא מייטי לה מהכה. מביאה הגמרא עוד מקור לזה ששחיטה מן הצוואר. דתניא. רבי חייא אמר מניין לשחיטה מן הצוואר שנאמר וערכו בני אהרון הכהנים את הנתחים. שאין תלמוד לומר את הראש ואת הפדר. כתוב וערכו בני אהרון הכהנים את הנתחים, את הראש ואת הפדר. למה צריך לכתוב שוב פעם את הראש ואת הפדר? אז זה נכלל הרי בעת הנתחים. מה תלמוד לומר את הראש ואת הפדר? והלא ראש ופדר בכלל כל הנתחים היו. למה יצאו? לפי שנאמר והפשיט את העולה וניתח, אין לי אלא נתחים שישנם בכלל הפשטה. כלומר, הנתחים שעולים על גבי המזבח, שזה כל גוף הבהמה חוץ מהראש. מניין לרבות את הראש שכבר הותז, הרי הראש כבר שחטנו והעפנו אותו. זהו, יש עכשיו רק את שאר חלקי הבהמה שאותם מעלים למזבח. מאיפה אני יודע שגם את הראש מעלים למזבח? תלמוד לומר את ראשו ואת פדרו וערך. לכן הוספנו גם את הראש ואת הפדר, שאפילו שהם חלקים שכרגע כבר מנותקים מהבהמה, גם אותם מעלים למזבח. אומרת הגמרא, מדקה אמר את הראש שכבר הותז, מכלל לשחיטה מן הצוואר. אומרת הגמרא, מזה שיש נתק בין כל גוף הבהמה לבין הראש, מה הדבר שמחבר את הראש לכל הגוף? הצוואר. ממילא השחיטה היא חייבת להיות בצוואר. אומרת הגמרא ותנא, פתח בראש ופדר ומסיים בראשו ופדרו. כלומר, התנא מתחיל בפסוק אחד לגבי עולת בקר, ששם כתוב ראש ופדר, ובעולת צאן מסיים ראשו ופדרו. למה צריך גם וגם? אומרת הגמרא, אחי כאמר, מניין לרבות את הראש שכבר הותז, תלמוד לומר את הראש ואת הפדר. מזה שכתוב את הראש ואת הפדר, אנחנו לומדים שגם את הראש מעלים למזבח. וראשו ופדרו למה לי? מבאי לילך דתניא, מניין לראש ופדר שקודמין לכל הנתחים, תלמוד לומר את ראשו ואת פדרו וערך. כלומר, הפסוק השני של את ראשו ופדרו, אנחנו לומדים שהראש והפדר לא רק שהם עולים לגבי המזבח, אלא הם קודמים לשאר חלקי הבהמה. שואלת הגמרא, ופדר כמה דכתב רחמנא למה לי? הרי הפסוק הראשון שהבאנו את הראש ואת הפדר, הראש הסברנו. אבל למה צריך לכתוב גם פדר? אומרת הגמרא, מבאי לילך דתניא. כיצד הוא עושה? חופה את הפדר על בית השחיטה ומעלהו, וזהו דרך כבוד של מעלה. כלומר, אומרת הגמרא, הפדר הראשון נכתב כדי לומר לך שלוקחים את הפדר, שזה בעצם החלב, וחופים אותו על מקום השחיטה, וככה מעלים אותו למזבח. וזאת למה?
כיוון שזה לא ראוי לעלות למזבח דבר כשבית השחיטה מגולה וכל אדם נראה לבחוץ. אומרת הגמרא, ואי תנא מאי תילה מהכה. עכשיו, אוקיי. אומרת הגמרא, ואי תנא מאי תילה מהכה. דתניא זאת תורת הבהמה והעוף. וכי באיזו תורה שבתה בהמה לעוף, ועוף לבהמה. עוף ובהמה יש להם דינים שונים. וכתוב, זאת תורת הבהמה והעוף. כלומר, יש איזשהו דמיון בין בהמה לעוף. אומרת הגמרא, מה דמיון? הרי בהמה מטמא במגע ובמשא. עוף אינו מטמא במגע ובמשא. אז זה לא דומה. עוף, לעומת זאת, מטמא בגדים הבית הבליעה. כלומר, אדם שאוכל נבלת עוף, כשזה מגיע לבית הבליעה, זה מטמא את הבגדים של אותו אחד שאוכל אותו, את העוף הזה. בהמה, כלומר נבלת בהמה, אינה מטמא בגדים הבית הבליעה. באיזו תורה שבתה בהמה לעוף ועוף לבהמה? אומרת הגמרא, לומר לך מה בהמה בשחיטה, אף עוף בשחיטה. מכאן לומדים שגם בהמה, כמו שבהמה היא בשחיטה, ככה גם עוף צריך לשחוט אותו. אומרת הגמרא, מה להלן ברוב שניים, אף כאן ברוב שניים? אולי נגיד, אוקיי, אם אתה לומד עוף מבהמה עד הסוף, כמו שבהמה צריך שיהיה רוב שני סימנים, ככה גם עוף צריך שיהיה רוב שני סימנים. למה לא? למה פה לא? הגמרא תלמוד לומר זאת. כתוב זאת תורת הבהמה, וממילא אומרת הגמרא, כל מה שאני לומד מבהמה לעוף זה רק לגבי חיוב שחיטה, אבל לגבי שני סימנים דווקא זאת, כלומר דווקא בהמה. עוף לא, עוף מספיק סימן אחד. רבי אליעזר אומר, באיזו תורה שבתה בהמה לעוף ועוף לבהמה? לומר לך מה עוף הכשרו מן הצוואר, אף בהמה הכשרה מן הצוואר. כלומר, כמו שעוף הכשרו מן הצוואר, כלומר השחיטה שלו היא מהצוואר, או עוד שנייה הגמרא תפרט יותר, ככה גם בהמה השחיטה שלה מן הצוואר. עוד מקור לכך ששחיטה מהצוואר. עונת הגמרא היא מה להלן ממול עורף, אף כאן ממול עורף. הרי את העוף שוחטים מאחורי הצוואר, לא לפני הצוואר. אז אולי גם בבהמה יהיה אותו דבר. תלמוד לומר, הוא מלק את ראשו ממול עורפו ולא יבדיל. ראשו של זה ממול עורף, ואין ראשו של אחר ממול עורף. כלומר, דווקא ראשו של עוף, דווקא הוא ממול עורף, אבל לא ראשו של בהמה. אומרת הגמרא, ורבי אליעזר, אי זאת מה יעביד לי? מה הוא יעשה עם המילה זאת? אומרת הגמרא, אילב זאת, הווה אמינא, מה עוף בסימן אחד, אף בהמה בסימן אחד. כתב רחמנא זאת, כלומר הפוך. אומרת הגמרא, מה רבי אליעזר יעשה עם המילה זאת? אומרת הגמרא, בלי המילה זאת הייתי אומר שכמו שעוף שחיטתו בסימן אחד, ככה גם בהמה יהיה בסימן אחד. אומרת הגמרא, לא. זאת, דווקא זאת, כלומר כל מה שאני לומד מהמילה זאת, כל מה שאני לומד מבהמה לעוף זה דווקא על הנושא של שחיטה, אבל לגבי סימנים זאת, כלומר בבהמה דווקא שניים ובעוף מספיק אחד. אומרת הגמרא, תני בר כפרה, זאת תורת הבהמה והעוף. הטילה כתוב לעוף בין בהמה לדגים. עכשיו הגמרא מנסה ללמוד מאיפה אני יודע שעוף מספיק סימן אחד. אומרת הגמרא, זאת תורת הבהמה והעוף, הטילה כתוב לעוף בין בהמה לדגים. לחייבו בשני סימנים אי אפשר, שכבר הוא קש לדגים. ודגים לא צריכים בכלל, לא סימן אחד וגם לא שניים. אז אם אני מקיש אותם
אם אני מנקה שני דגים, אז שני סימנים אני ודאי לא צריך. לפטרו בלא כלום הוא אי אפשר, שכבר הוקש לבהמה. מצד שני, הוא הרי נמצא באמצע, בין בהמה לדגים. אז מצד אחד אמרנו, ברגע שהוא מוקש לדגים, אז שני סימנים לא צריך, כי דגים הם בלי סימנים, לא צריך סימנים בכלל. מצד שני הוא מוקש לבהמה, אז צריך שני סימנים. אומרת הגמרא, אנחנו עושים ממוצע, הולכים על האמצע. הכיצד הכשרו בסימן אחד. מצוין. עכשיו, אומרת הגמרא, דגים דלאו בני שחיטה נינו מנהלן. מאיפה אני יודע שדגים הם לא חייבים בשחיטה בכלל? אומרת הגמרא, אילי מה משום דכתיב הצאן והבקר ישחט להם, אם את כל דגי הים יאסף להם, באסיפה בעלמא סגילהו. כן, כתוב לגבי דגים לשון של אסיפה בלבד, לא כתוב לשון של שחיטה. אם משם נלמד שדגים לא חייבים בשחיטה, כי כתוב רק לשון אסיפה ולא לשון של שחיטה, אלא מעתה שואלת הגמרא גבי סלב, דכתיב ויאספו את הסלב, הכי נמי דלאו בשחיטה, והאמרת לפטרו ולא כלום אי אפשר שכבר הוקש לבהמה. כלומר, שואלת הגמרא אם ככה לגבי סלב, שזה עוף, כתוב שמה ויאספו את הסלב, גם כן כתוב לשון אסיפה. אז מה תגיד? שגם בסלב לא צריך כלום כי כתוב לשון אסיפה? הרי זה הוקש לבהמה גם. אומרת הגמרא, הטעם לא כתיבה אסיפה במקום שחיטה דאחריני, אחא כתיבה אסיפה במקום שחיטה דאחריני. כלומר, אומרת הגמרא, הרי מה היה הפסוק שהבאנו למקור של הדגים, שכתוב שם הלשון של אסיפה, כתוב הצאן ובקר ישחט להם, אם את כל דגי הים יאסף להם. כלומר, בסמיכות ללשון של אסיפה לגבי דגים, כתוב לשון של שחיטה לגבי בהמה. אומרת הגמרא, מזה שהתורה שינתה מלשון של שחיטה לגבי בהמה ללשון של אסיפה לגבי דגים, אומרת הגמרא, אני מבין שדווקא בבהמה צריך לשחוט, לעומת זאת בדגים לא צריך לשחוט, מספיק אסיפה. לעומת זאת בסלב אין לך לשון באזור שם בכלל, אין שם לשון של שחיטה שאתה אומר דווקא שם בשחיטה ופה אסיפה. סתם כתוב לשון של אסיפה, אז מזה אתה לא יכול להוכיח שום דבר. מצוין. דרש עובר גלילה. עובר גלילה, ככה מובא בכמה מקומות, שזה היה שם של אמורה מהגליל. אומרת הגמרא, דרש עובר גלילה, בהמה שנבראת מן היבשה הכשרה בשני סימנים. דגים שנבראו מן המים הכשרן בבלא כלום. עוף שנברא מן הרקק, כלומר עוף שנברא מבוץ, כלומר מצירוף של מים ואדמה, הכשרה בסימן אחד, כלומר ממוצע. אם זה על ידי, אם הכל נברא על ידי האדמה, שני סימנים. אם זה לא נברא על ידי, אם נברא רק על ידי המים, לא צריך שום סימן. אם זה נברא גם וגם, כלומר מבוץ, ממים ואדמה, מספיק סימן אחד. אמר רב שמואל קפודקה, תדע, שהרי עופות יש להם קסקסת ברגליהם כדגים. כלומר, אומרת הגמרא, בא רב שמואל קפודקה ואומר, מוכיח שהרי עופות יש להם קסקסת ברגליים כדגים, אז אתה רואה שיש בהם גם מהמים, כמו דגים. ועוד שאלו, אומר רש"י, מה זאת אומרת, מה זה ועוד שאלו? אומר רש"י, קונטריקון ההגמון את רבן גמליאל שאלות הרבה והן בבחורות. כלומר, שם הוא שאל אותו רשימה של שאלות, הגמרא מביאה פה אחד מהם. כתוב אחד אומר, ויאמר אלוקים ישרצו המים שרץ נפש חיה ועוף יעופף. על מה ממה יעברו? כלומר, מזה שכתוב ישרצו המים שרץ נפש, משמע שזה נברא מהמים. וכתיב, כלומר מדברים פה על עוף, חיה ועוף. וכתיב, וייצר השם אלוקים מן האדמה כל חיית השדה ואת כל עוף השמיים, על מה מאר העברו. אתה רואה מצד שני שכתוב וייצר השם אלוקים מן האדמה, אז אתה רואה שהם נבראו מן האדמה, לא מהמים. אז תחליט,
אמר לו מן הרקק נבראו. נבראו גם מהשילוב של מים ואדמה. ראה תלמידיו מסתכלים זה בזה. הסתכלו עליו, כאילו מה נסגר? כאילו איזה מין תשובה ענית לו? אמר להם, קשה בעיניכם שדחיתי את אויביי בקש? מן המים נבראו. אני אגיד לכם את התשובה האמיתית. נכון, באמת עבדתי עליו. אני אגיד לכם אבל את התשובה האמיתית. מה התשובה האמיתית? הם באמת נבראו מן המים. ולמה הביאן אל האדם לקרות להם שם? כלומר, הרי מה הפסוק המלא? הפסוק המלא, וייצר השם אלוקים מן האדמה כל חיית השדה ואת כל עוף השמיים, ויבא אל האדם לראות מה יקרא לו, וכל אשר יקרא לו האדם נפש חיה ושמו. אז הוא בא ואומר, הפסוק מתחלק ככה, וייצר השם אלוקים מן האדמה כל חיית השדה נקודה, ואת כל עוף השמיים שייך להמשך ויבא אל האדם לראות מה יקרא לו. מצוין. ויש אומרים בלשון אחר אמר לאותו הגמון, ובלשון הראשון אמר להם לתלמידיו, משום דכתיב על וייצר. כלומר, יש דעה שאומרת הפוך, שמשהו ענה להגמון, הוא לא ענה להגמון אלא הוא ענה לתלמידיו, וזאת התשובה האמיתית. התשובה שהוא אמר מן הרקק נבראו, וזה גם יותר הגיוני. כי אתה לא יכול לחלק, בפסוק כתוב, וייצר השם אלוקים מן האדמה את כל חיית השדה ואת כל עוף השמיים. לא משמע שזה הולך על המשך הפסוק. ואת מה שהוא ענה להם, שכאילו הנושא של העוף שייך להמשך לשמות של האדם קרא, זה שייך, זה מה שהוא ענה. הייתה הפסקה בסרטון, ואני אמשיך שוב פעם מאיפה שעצרתי. הגמרא אומרת דעה שנייה, שמשהו בעצם, מה שרבן גמליאל ענה להגמון, הוא לא ענה להגמון, אלא ענה לתלמידיו, וזאת התשובה האמיתית, שמן הרקק, ומה שהוא ענה להם, הוא לא ענה להם, אלא הוא ענה להגמון, שבעצם מה שכתוב לגבי העוף, זה שייך לא לזה שזה נברא מן האדמה, אלא זה שייך לקריאת שם של האדם. אומרת הגמרא, אמר רב יהודה משום רבי יצחק בן פנחס, אין שחיטה לעוף מן התורה, שנאמר ושפך, בשפיכה בעלמא סגי. כלומר, אומרת הגמרא, בא רב יהודה ואומר, אין שחיטה לעוף מן התורה. למה? כי כתוב ושפך. שפיכה של אדם, זה יכול להיות על ידי עיקור, זה יכול להיות על ידי נחירה, כל שחיטה של, כל צורה של הוצאת אדם. לא חייב להיות שחיטה. שואל הגמרא, יחי חיה נמי. אולי תגיד אותו דבר גם בחיה. אומרת הגמרא, יתקש לפסולי המוקדשים. פסולי המוקדשים, כלומר בהמה שהייתה אמורה לעלות למזבח ונפסלה משום מה, עם זמום, ובעצם היא קשרה לאכילת אדם, אבל למזבח היא פסולה. אומרת הגמרא, פסולי המוקדשים הם חייבים בשחיטה. וזה הוקע, וחיה הוקשה לפסולי המוקדשים, לכן היא חייבת בשחיטה. שואלת הגמרא, עוף נמי יתקש לבהמה. דכתיב זאת תורת הבהמה. אז זאת תורת הבהמה והעוף. נו, אז גם עוף נגיד שחיה בשחיטה, כמו בהמה. אומרת הגמרא, והכתיב ושפך את דמו. מצד שני כתוב ושפך את דמו, שמספיק רק בשפיכה. אומרת הגמרא, ומאי חזית דשדיה לי על עוף שדיה החיה. כלומר, מה מחייב אותך ללכת דווקא אחרי הפסוק של ושפך, ולא אחרי ההיקש לבהמה? אומרת הגמרא, מסתברא משום דסליק מיני. כלומר, בגלל שהפסוק מסיים, חיה או עוף אשר יאכל, והחלק כתוב ושפך, העוף יותר קרוב למילה ושפך, ממילא אני לומד שהשפך הולך על העוף בלבד. מצוין.
אומרת הגמרא, סימן נתנבל דם במליקה. שואלת הגמרא עכשיו על רבי יהודה. רבי יהודה בא ואומר שאין שחיטה לעוף מן התורה. שואלת הגמרא שאלה כזאת. מי תראי? השוחט ונתנבלה בידו, הנוחר והמעקר, פטור מלכסות. כן, כלומר, אדם ששוחט ומשום מה, בצורה נהייתה נבלה, הבהמה נתנבלה תוך כדי שחיטה, או שהוא נחר את הבהמה, או שהוא עיקר את הבהמה, פטור מלכסות. לא צריך לעשות כיסוי אדם. שואלת הגמרא, והיא אמרת אין שחיטה לעוף מן התורה, נחירתו זוהי שחיטתו. ליבה היא כיסוי. כלומר, שואלת הגמרא, אם אתה אומר שאין שחיטה לעוף מן התורה, כלומר, הנחירה שלו זאת השחיטה שלו. אז אם כך, אם הנחירה זאת השחיטה, שיצטרכו כיסוי אדם. אומרת הגמרא, מסברת בעוף, לא כתוב השוחט עוף, כתוב השוחט. אומרת הגמרא, לא, בחיה, לא מדובר פה בכלל על עוף, מדובר פה על חיה. וחיה באמת חייבת בשחיטה מהתורה. עוד שאלה, תשמע, השוחט וצריך לדם חייב לכסות. כלומר, אדם ששחט ומשום מה, מסיבה כזו או אחרת, הוא צריך את הדם, צריך להשתמש בדם של הבהמה. חייב לכסות, הוא חייב לעשות כיסוי הדם. כיצד הוא עושה? כדי להיפטר מכיסוי הדם, מה הוא יכול לעשות? או נוחרו או עוקרו. מה אליו? אומרת הגמרא, חייבים לו, ככל הנראה, במה מדובר? מה אליו? בעוף. דקבאי לדמי ליניקה. כלומר, לכאורה מדובר בעוף, שהוא צריך את הדם שלו כדי להבריח את האש, את התולעים מהבגדים. ממילא, מה רואים? ששחיטת עוף מן התורה. כי אם לא, אם השחיטה של העוף היא לא מהתורה, אז הנחירה שלו היא גם שחיטה, אז לא עשינו כלום. כלומר, ברגע שאתה אומר שהשוחט חייב כיסוי, וכדי לפתור את זה, אז תנחר אותו, או תעקור אותו. אם באמת אתה אומר ששחיטה היא לא אם אתה אומר ששחיטה היא לא מהתורה, אז אין שום הבדל בין שחיטה לנחירה ועיקור. אומרת הגמרא, לא, בחיה. דקבאי לדמי ללקה. כלומר, לא מדובר פה בעוף, מדובר פה בחיה, שהוא צריך את הדם כדי לצבוע בצבע אדום. זהו, נעצור פה. תודה רבה.